בסרטון שלפניכם אני רוצה להציג כיצד אנחנו יוצרים אינסטנס חדש. כיצד אנחנו יוצרים וירטואל משין חדש. אז בעולם האופנסטאק, כאשר אנחנו רוצים ליצור וירטואל משין, אנחנו קוראים לזה New Instance, אוקיי? ואתם בטח שואלים את עצמכם, למה הסרטון הזה מופיע רק עכשיו? למה לא לפניכם? מה שעשינו עד עכשיו, ראינו איך אנחנו עושים אימפורט לאיזשהו אימג', ראינו איך אנחנו כמובן ניגשים להורייזן, ל-OpenStack Web Interface, ראינו איך אנחנו יוצרים, איך אנחנו בעצם יוצרים רשתות, virtual networks, ראינו איך אנחנו יוצרים virtual network חיצוני, virtual network פנימי, router, ראינו איך אנחנו מגדירים רולים שקשורים לאיזה פורטים יהיו פתוחים כדיפולט. אז מה בעצם עשינו עד עכשיו? עד עכשיו בנינו את האינפרסטרקצ'ר, בנינו את היסודות על מנת שעליהם נוכל ליצור וירטואל משין. וזה בעצם כל הרעיון של OpenStack. הרעיון של OpenStack זה לאפשר לנו ליצור וירטואל משין, לעבוד עם וירטואל משין, עם הממשק וובי. אז זהו, אז בואו ניגש הלכה למעשה וניצור את הווירטואל משין הראשון שלנו. שוב פעם ברשותכם אני רוצה ככה ממש בקצרה לעבור על מה שעשינו עד עכשיו, בכדי שנזהה את אותם רכיבים בסיסיים, את אותו infrastructure שעליו אני מדבר. אז כמו שאתם זוכרים, יצרנו את הפרויקטים השונים. והנה אני אכנס עכשיו לאחד הפרויקטים, PracticuProd. חוץ מיצירת הפרויקטים, ראינו דבר נוסף, וזה את האימג'ים. ראינו שהבאנו איזשהו אימג' אחד או שתיים למערכת. כשאני אומר ייבנו, הכוונה הורדנו לתוך השרת OpenStack אימג'ים של כל מיני מערכות הפעלה, CentOS 7, Fedora 21, Fedora 22. אנחנו נראה בהמשך סרטון איך אני יוצר אימג' של Windows וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו ראינו שראינו איך יוצרים את הרשתות ויצרנו רשת, public. הנה הרשת public. יצרנו ראוטר ויצרנו רשת פנימית. ועכשיו מה שנותר לנו זה בעצם ליצור אינסטנס חדש, ליצור וירטואל משין חדש, וירטואל משין הראשון שלנו. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו ניגשים לנובה, כמו שאתם יכולים לראות פה, אנחנו ניגשים לשירות הנובה בתוך ה-Web Interface. שירות הנובה בעצם זה שירות הקומפיוט. קליק על Instances, Launch an Instance, ופה אתם יכולים לראות שאני עכשיו יכול לבקש ליצור Instance חדש. מה שאתם שתשימו לב זה לצבעים פה מצד ימין, לפרויקט לימיט. אפשר לראות ש אני הגבלתי את הפרויקט הזה, את הפרודקשן, PracticuProd, הגבלתי אותה מבחינת memory, CPUs ו-number of instances, ואפשר לראות שאני כבר עכשיו בטוטל memory פה עומד לעבור את המגבלה שלי. אז באמת אני הייתי רוצה לגשת חזרה לפרויקטס ולשנות את ה-PracticuProd, לשנות פשוט את הקווטה של אותו פרויקט. אז אמרתי שאני יכול לעשות 8 virtual CPUs, 4 instances. מה בעצם, איפה המגבלה שלי פה בעצם? המגבלה שלי היא בממורי. אז בואו נדאג לתת לי לפחות 4 ג'יגה. כדי באמת להעלים את הקו האדום הזה, וזה בעצם פשוט לפתוח לי טיפה יותר את הקווטה ולאפשר לנו בפרויקט הזה
ליצור משהו מעל אותו 12 מגה-בייט. כנראה בלי כוונה, במהלך הסרטונים של הפרויקט, נתנו המגבלה הקשה מדי. עכשיו אני חוזר לפרויקט, לפרקטיק-יו-פרוד, הולך לקומפיוט, עוד פעם, אינסטנסס, לונג' אינסטנס. אפשר לראות שעכשיו אני עדיין עומד, אני הרבה מתחת למגבלות שלי. אז בואו ניצור שרת לינוקס חדש, פדורה. נקרא לזה VM0001-Fedora22. אני רוצה שזה יהיה בגודל small או medium, בואו נעשה את זה small, instance אחד בלבד, כלומר אני רוצה רק VM אחד ליצור בבקשה, אני רוצה את זה מתוך image, ומה image? בואו נבחר Fedora 22. מה לגבי הסקיוריטי? בואו נשתמש בבקשה בדיפולט, בטסט קי 1, נראה איך משתמשים אחרי זה במפתח הזה על מנת לגשת ללינוקס החדש שלנו. נטוורקינג, הייתי רוצה בבקשה להגדיר אינטרנל נטוורק פרקטיקיו פרוד, אני אחבר אותו לרשת הפנימית. לא הייתי רוצה לתת שום פקודה בסיום ההתקנה ואין לי שום הגדרות אדוונס כרגע. אז, מה עשינו כרגע? נתנו שם לווירטואל משין שלנו, ביקשנו שהפלייבור יהיה סמול, יש כל מיני רמות ופה אתם יכולים לראות שהפלייבור משתנה בהתאם לריסורסים שאני רוצה לתת, סמול מספיק לי, אינסטנס אחד בלבד, כלומר VM אחד, boot from image, ואנחנו בוחרים את האימג' הרלוונטי שבא לנו לעבוד איתו, access, אני בוחר את המפתח טסט כי אחד שיצרנו באחד הסרטונים הראשונים של הקורס, איך אני משתמש במפתח הזה על מנת לגשת ללינוקס, נראה בסרטון הבא, נטוורקינג, אני רוצה לחבר את הרשת הפנימית internal net practical prod למערכת ואינני רוצה להגדיר שום דבר פה בהגדרות advanced. launch. מה שקורה עכשיו, אנחנו כרגע יוצרים virtual machine הראשון שלנו והvirtual machine הזה הולך להיווצר מתוך ה-image שהורדנו מבעוד מועד בסרטונים הקודמיים, הפדורה image הזה שהורדנו מהאינטרנט והאינסטנס הזה, הווירטואל משין הזה, הולך להיווצר ממש תוך דקות,